שלום לך, ידידי היקר. מה נסגר עם הפרצוף שלך? תשמע, אני כל כך מתרגש מהפתיחה המחודשת של הבריכות. תגיד, אתה באמת כזה ספורטאי? לא, אני לא כזה... פעם על שעון הספורט שלך, הוא עדיין לגופה? אני לא כזה ספורטאי, אבל אני מנסה לחזור לעשות ספורט בקיץ. ואתה יודע, הייתי ברצף טוב. אין משהו שיותר מבואס שסוגרים לך את הבריכות סתם. וזה בייס אותי, ווואלה, אני כל כך מתרגש, אז קודם כל יש לי זר פחים באוטו שאנחנו נביא אותו עם לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. וואלה. סתם לא באמת. אוקיי. אבל גם בינתיים אני מסתובב עם המשקפת, אתה יודע. כן. ככה כאיזשהו מחאה קטנה. אבל יש בעיה, כי אני לא רואה כלום. בלי המשקפיים, אז אני לרגע אסיר את המשקפת. טוב, אז בואו אני אכריז כאן, ועכשיו יש לנו פה רעיון בלעדי בתוכנית הזאת, הישגי במיוחד. כן. חכו, בואו, תראו מה נכנס לנו רגע, תראו איזה הפתעה, רעיון בהפתעה. איך הצלחנו, אתה יודע? שלום, חבר הכנסת. אומר לי עורך באוזניה. שלום, שלום. איך הצלחת לשכנע את חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי להתראיין? מה, איך גרמת לו לשבור שתיקה? כן, לשבור שתיקה? אצלכם זה תענוג, זה לא... יפה. תגיד לי, ברצינות על שאלות, אתה לא חושב שאתה מתראיין יותר מדי? הייתי מקדיש לו שעתיים עכשיו, לא, יש לי מלא מה לשאול אותו. וזה השם הדובר שלי, אני, אתה יודע, הוא אחראי על התקשורת, אני אחראי על הדברים האחרים. הוא אחראי להטריל את מנדלבליט. מנדלבליט, בגץ, כלכלי-חברתי, שזה בעיקר עובד. שזה אתכם לא מעניין התקשורת, אני כל הזמן רוצה לדבר על כלכלי-חברתי, אתה מדבר על מנדלבליט. בדיוק. אתה מבין? אתה כבר מבין. טוב, תגיד, האמת שיש לי מלא מה לדבר איתך, אבל בואו נשאל אותו על תקרית ההמבורגר. אנחנו עוסקים בתוכנית שעוסקת בדברים המהותיים והרציניים ביותר. רק בלבד, אין לנו לדעתי את התמונה של זה, אבל אדוני אתמול נקלע לעדר פילים, איך הגדר על זה? עדר פילים שועטים. ישבתי כאן בכנסת עד בסביבות 10 בלילה, 10 וחצי. שהוא עבד רק על דברים חברתיים כלכליים. כשיצאתי אפילו המסכים היו קבועים, הם לא עדכנו שיצאתי פה בעצם. אפילו מת לב לא היה בכנסת. נסענו, נשארתי לישון הלילה בירושלים, כל היום באמת לא הספקנו לאכול עם כל הוועדות וכל הדברים. אמרתי, חייבים לשבת, לצאת למדרחוב, לאכול משהו. אנחנו מתיישבים, ופתאום פתופים, ואיך זה נקרא, החצוצרות שלהם. אתם מה שקרא, דמוקרטיה במיטבה, אזרחים יצאו לרחוב למחות נגד ראש הממשלה. אמיתי, זה היה מפחיד להיות חבר כנסת מהימין תחת הדבר הזה, אמיתי, הרגשת איזה שנייה של חשש. האמת שהדובר שלי שהיה איתי, אמר לי, שלמה, זה מסוכן בשבילך, בוא נעוף מפה, זה מסוכן, הם יקראו אותך. אמרתי לו, מה זאת אומרת, אנחנו במדינת חוק, מה? מה, אני צריך לפחד לשבת במדרחוב? אני לא מבין שהוא רצה כבר להוציא איזה ידיעה ל-N12, לכתבי חצר שלכם, ששלמה קרעי נמלט מהמבורגריה, לאחר שהוא תקף על ידי פעילי שמאל, ששאולית הביביסטית, עשו לך לייק. חבר הכנסת קרעי, בטעות אתה, בלי לשים לב, הבאת פה אמון במשטרת ישראל עכשיו, אמרת, אנחנו מדינת חוק, אני לא מבין מה זה הדבר הזה. אז תן לי לסייג את האמירה שלך. העדר פילים, ואין שוטר אחד לרפואה. אלפי אנשים צועדים ובסך בצורה פרועה, ואין שוטר. אתה יודע, אם זה היה חרדים במאה שערים, היו שם חבורת פרשים שהיו מפוצצים להם את הראש בעלות, אם היו מנסים לרוץ עם הפגנה כזאת למיד רחוב. במדינה קצת התרופפות באמון בהנהגה, אתה רואה את זה גם בציבור החרדי הפגנות, ובציבור הערבי, והעצמאים ממורמרים, יש תחושה שאין הנהגה. אנשים הגיעו לקצה. אני כבר אמרתי שההנהגה הייתה יותר טובה כשהייתה ממשלת מעבר. כשהייתה יד אחת על ההגה, היה קברניט אחד לספינה, הוא הוליך אותה בצורה בטוחה ויציבה. היום יש יותר מדי משיכות חבל לכל הכיוונים. מה זה משרד הבריאות? משרד הבריאות. זה מה שקורה. לא, מה זה משרד הבריאות? היום יש קבינט קורונה, זה לא משרד הבריאות. אני רוצה להזכיר לך שוועדת הקורונה, שפילה את נושא הבריכות וחדרי הכושר, היא נמצאת בשליטת הליכוד. קודם כל, אני בהחלט חושב שיפעת שאשא ביטון עשתה את מה שצריכים לעשות בכנסת. ועדות הכנסת הם לא חותמת גומי. אותה תקלה הייתה לנו עם שר האוצר לפני מספר שבועות. רגע, תגיד את זה לחבר הכנסת מיקי זוהר. אני אמרתי את זה בצורה מאוד מפורשת. וגם טלי פלוסקובה מהסיעה של הכנסת. ועדות הכנסת הם לא חותמת גומי. אנחנו כאן תפקידנו לפקח על החלטות הממשלה. ומתקיימים כאן דיונים מאוד מהותיים. אנחנו שומעים דברים שלא תמיד מספיקים לשמוע בממשלה באותו קבינט. ולכן גם יש שינויים. שינויים הכרחיים. אז אוקיי, מילת סיכום. נחשפנו להקנטות הדדיות, אמנם וירטואליות, בין כחול לבן לבין הליכוד. מי השם ואחראי למצב הנוכחית? שכנע אותנו שזה באמת בני גנץ השם? העובדות הם, זה לא צריך לשכנע. מה העובדות? כשנתניהו היה עם יד אחת על ההגה, הוא עשה את מה שכל הידיים האלה עכשיו מנסות למשוך לכל הכיוונים. אתה ראית מה היה בגל הראשון, ומה קורה בגל הזה? אבל סלח לי, עם כל הכבוד, מה הגאונות הגדולה במה שנתניהו עשה בגל הראשון? סגר אותנו לחודשיים? אוקיי, אחלה. זה פתרון מאוד מאוד אלים, אבל אי אפשר לעשות סגר כל הזמן, מי כמוך יודע, דוקטור קרעי. מה הפתרון המתוחכם שנתניהו מציע? קודם כל, הסגר הוכיח את עצמו. אחלה. זה שהחזירו מהר מדי את גלגלי הכלכלה לתפוקה כמעט מלאה. וזה בגלל מי אבל? זה מה שגרם. זה בגלל... קודם כל, האחריות היא על כולנו. האחריות גם על ראש הממשלה. אין פה ספק, האחריות הכללית היא על ראש הממשלה ועל הממשלה כולה. אבל היה לחץ. בנט, שעכשיו בא ואומר, אני רוצה להיות פרויקטור של הקורונה, מה הוא אמר? נפתח.
באפריל, תפתחו מהר, אין פה כלום, אין פה שום דבר, ואתה יודע, כל הפופוליזם הזה... כשראש הממשלה לא מקשיב לבנט, אז זה עובד, וכשגנץ בממשלה זה לא עובד. זה בעצם תמצית דבריך. תראה, כשיש קברניט אחד לספינה, היא מתנהלת בצורה בוטחת. כשיש שני קברניטים, כתוב אוי לה לספינה שיש לה שני קברניטים. אני כמוך יודע, אתה רמב"מיסט, לא? זה 13 עיקרי האמונה. לא, חיים... אין עוד מלבדו. חיים, אני לא תימני. אתה לא תימני, אוקיי, סליחה, לא רוצה לפגוע. אני מהאי ג'רבה, המקור שלנו. הבנתי, אז אתם... אבל הרמב"ם הוא גדול, בהחלט, אחד משלושת... אני לא כהן. רובם אצלנו כהנים, אבל הרמב"ם הוא אחד משלושת עמודי ההוראה, ובהחלט הוא ידוע ממשה עד משה, ממשה עד משה, לוקם כמשה. איפה נתניהו עומד בין משה עד משה? נתניהו זה משלמה. לא הייתה יחסי חוץ שטרם נראו כמותם מאז מלכות שלמה בשעתו. וגם הוא כבר באישה השלישית, אתה יודע, מתישהו שלמה זה 1,000 נשים. לאט לאט. תודה רבה, דוקטור. תודה לכם, חברים. לא, מה, הביא כותרת. שמאז שלמה המלך לא המנהיג כנתניהו. אפילו דוד המלך לא. הוציאו פוש. כדומני, הרי דוד... סליחה, דוד לא היה אחרי שלמה? הוא אבא שלו. רגע, התבלבלתי, אתה צודק, אתה צודק, סליחה. לרגע התבלבלתי. סיר שהקדיח תבשלו. לרגע שכחתי ששלמה... בסדר, נו, יאללה, נקסט. נמחק את זה בעריכה, כן. יאללה. מה קורה, אחי? טוב, מה הנושאים? מי השם באמת? תשמע, אני חייב להגיד לך משהו, אני בתור אזרח סופר מוטרד, שאתה רואה שכבר... הרי הסגר לדעתי הוא ב-100%, שבוע הבא, אם זה יהיה בשני, בשלישי, ברביעי, בחמישי, בשישי, בניואנס כזה או אחר, עם קפסולה כזאת או קפסולה אחרת, זה ברור שאנחנו הולכים עד פעם לסגר טוטלי, כי אתה כבר רואה שמלחמת האשמות, מי השם בסגר? האם זה בני גנץ, האם זה יולי אדלשטיין, האם זה ביבי נתניהו, האם זה מנדלבליט? כל פעם אני קורא זה משהו אחר, אבל תבין לאן הרוח משבת. אבל למה אתה אומר דווקא שבוע הבא? אני מזכיר, אתה יודע פתאום איזה... היום אנחנו ביום חמישי, אז אני אומר שבוע הבא. אבל אתה יודע מה אני נזכר? בסגר הראשון, לא זוכר מתי, 10 במרץ, סביב, היינו פה גם ביום חמישי, דיברנו, ואז אני הבאתי תמיכה בסגירת הלימודים, ואמרתי לך, וואלה, הנה זה קורה, הילדים ידביקו אחד השני, בוא נעצור תכף ומיד, יצאנו מהאולפן ובאותו ערב התחיל הסגר, הסגר הראשון. למה לא לעשות את זה מיד? למה לחכות לשבוע? תראה, אבל אתה רואה שהם משלים את הצפרדה, הרי על מה הוויכוח בין נתניהו לגנץ? נתניהו רצה השבוע בקבינט הקורונה, שכבר אני לא יודע זה, להוריד מ-20 ל-10 את ההתקהלויות. עכשיו ב-10 התקהלויות זה כבר למעשה כבר כמעט סגר מלא. גנץ אמר, רגע, אנחנו הכרזנו על צעדים לפני שבוע, בוא נראה שבועיים לראות אם זה עובד או לא, ונחליט בסוף השבועיים, למרות שאני יכול להגיד לך כבר מפה, אדון בני גנץ, הצעדים לא עובדים, לא יעזור, המספרים ימשיכו לצמוח, זה בלוף. זה הכל פיקציה, מה זה? גם בוא נודה ביושר, אתה חושב שמכל הפגנות הענק האלה אין לך איזה עוד 1,000 נדבקים בכל אירוע כזה? מה, יש לך ספק בכלל? עכשיו, כחובב גדול של... עכשיו, אתה גם רואה את האשמות על מנדלבליט, אני רואה, היועצת החדשה של ראש הממשלה לעניין הקורונה, דוקטור לימור סממיאן דרש, שאני אומר, כל למדה, אחרי זה, תקפתי אותה קצת בטוויטר, ראיתי, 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 בגלל לך שיש לה דוקטורט מהעברית, שהיא תקנה באותו יום. כן? באותו יום, לפני הישיבה, נכנסה לוויקיפדיה והוסיפה שאני מוכן. איך אתה יודע שזאת היא תקנה אבל? כי זה IT שמעולם לא נרשם, שהוא תיקן רק את הערך הזה, רק באותו היום. כן, תחקיר, לא חשוב, אז עושים את זה בצד. אני אומר, כל המומחיות שלה, כל הפוסט-דוקטורט שעשתה בסטנפורד, איזה מסקנה הגיעה? בני גנץ השם! כי היא אומרת, האיכוני שב"כ הם אלה שהצילו אותנו מהקורונה. בני גנץ עשה קצת שירים עם האיכוני שב"כ, כן דמוקרטי, לא דמוקרטי. בחודש הזה פרצה הקורונה מחדש. מה תגיד? היה שווה לנסוע לסטנפורד? זה מה שהיא באה, קודם כל סטנפורד יוקרתי, אבל היא באה לייעץ את זה לנתניהו. אתה יודע, הנה, יצא טובה. אבל אני יודע שאתה חובב גדול של יש עתיד. הציוצו שלי, עידן רול, עידן רול חברנו, אנחנו יכולים לראות רגע את הציוץ. מה צייץ אתמול היהודי? יש לנו את זה, הממשלה הזו הפרה את החוזה הכי בסיסי מול הציבור. שלשום לדעתי הוא צייץ את זה, אל תשכח. נכון, זה שמחייב. אותנו להגן עליה בעת משבר. עד כאן, קיצור, אמת. בנוסף, ההחלטות שלה לא מבוססות על נתונים ונוגעים בשיקולים פוליטיים. עד כאן, אמת. לכן אין לו לגיטימציה להורות הסגר מלא, והציבור לא צריך לציית. מה היא הפרה? קודם כל, ברשע, למה היא הפרה את החוזה הכי בסיסי? כי היא לא עשתה כלום, היא לא הייתה אחראית, היא לא טיפלה, היא לא... אני עדיין מחכה לתשובות ממשרד הבריאות. מה עשיתם בחודשיים הפוגה שהייתה לכם בין המלחמות, בין המערכות? מה נערכתם? מה עשיתם? היו שבוע בכנסת מופעי קרקס בוועדת הקורונה, הגיעו נציגים, הגיעה איזושהי נציגה ממשרד הבריאות, לא ידע לומר כלום, שאלו אותה על הבריכות, הבריכות הנה, התחביב שלך, בריכות הסיעה, לא ידע לומר על אדם אחד שנדבק שם. הבחור ששלח אותי לבידוד, אז חושב שפעם אחת לא הגעתי כי הייתי בבידוד, אז הבחור ששלח אותי לבידוד, אלא פוסט. בחור, אתה יודע, מסודר, רציני, לא אחד שמורח את החקירות האפידמיולוגיות, מתקשרת אליו איזה אחות, אומרת לו, כל המקומות שהיית, והוא מונה, אומר, הייתי בבר הזה ובמסעדה, הוא אומר לה הכל. הוא אומר לי, אני מסתכל. זאת אומרת, מדובר בפלייבוי רציני, הבחור. לא, לא, הוא לא בפלייבוי, בחור טוב, נשוי, גם את אשתו. לא, זהו, לא חשוב, בחור צעיר, נהנה מהחיים. אומר לה את כל הרשימות, הוא אומר, נכנס לאתר האינטרנט של משרד הבריאות למפה, לראות מתי זה מתעדכן.
רק אחרי ארבעה ימים... יש לו קורה כלום. התעדכן. אחרי ארבעה ימים הוא מסר לשתף איתה פעולה באופן מלא. עכשיו, תגיד לי, אני לא מבין... עכשיו, אתה יודע, מה מסתבר? יושבת האחות בלשכת הבריאות המחוזית, עושה לך את החקירה האפידמיולוגית ורושמת את זה על דף נייר. היא לוקחת את הדף הנייר הזה ושולחת אותו למחלקת המחשוב שנמצאת בירושלים. אמיתי, לא זה אמיתי? נשבע לך באלוהים. כן, היא שולחת בפקס למחלקת המחשוב? לא יודע, בפקס או בדואר, היא רושמת בכתב יד. מדהים. עד שההוא מה-JIS לא מגיע לעדכן, זה לא מתעדכן. עכשיו אני אומר... אבל תקשיב, אני אתמול... לכן אני מבין את הכעס של אנשים. כצופה הדוק של ערוץ כנסת, אני צופה בעידן רול אתמול, והאיש אומר, אני לא אמרתי להפר את הבידוד הזה, תראה. לא... תראה במו עיניך. כוונתי לקרוא לחוסר ציות. כמובן שכולם צריכים להישמע להנחיות, ולבטח צריך להימנע מאלימות. טוב, מרול, אתה קצת יותר אינטליגנטי מזה, בלשון המעטה. אתה בהחלט קראת, לא להקשיב לממשלה, כי הצורה שבאה מתנהלת. עכשיו, אני אומר לך, אני מאוד מאוד מבין את הכעס של אנשים על התנהלות הממשלה. אבל מצד שני, זו המדיניות. ניכנס עוד פעם לסגר, נסבול עוד פעם חודש, חודש וחצי. מקווה שבפעם... הפעם יהיה קשה שבקיץ, זה בקיץ וחם, וילדים רוצים... ממילא אבל הילדים... בסדר, יש לך תקנה כזה, אינטקס כזה ביתי, ב-200 שקל. תודה. תמלא אותו במים כל היום, ויאללה שיש פריצות. בסיבוב הראשון קניתי טרמפולינה. בסיבוב השני תקנה אינטקס. קניתי גם הליכון, שאנחנו עוד נגיע אליו, והוא ימלא חלק נכבד מתוכניתנו. פעם הבאה נקנה אינטקס, אבל... אני, אגב, לא חושב שהציבור מספיק יודע למי לכוון את האשמה. זאת אומרת, אתה רואה את העצמאים משתוללים, אתה רואה את החבר'ה של הקריים מיניסטר, אז הם הגדילו את כמות המפגינים שלהם. אני לא חושב שהאדם הפשוט יודע להצביע ולומר, ממשלת ישראל לא ניהלה מספיק את המשבר בסיבוב הראשון, לא ניהלה אותו מספיק טוב, ולכן אנחנו בורחה גל שני. זאת אומרת, אנשים לא מספיק יודעים להצביע על הדקות הזאת, אני חושב שחבל, כי... אני רואה אבל שתורי בסקרים, כל מי שיושב בתוך הממשלה חוטף, בין אם זה גנץ, בין אם זה נתניהו, וכל מי שיושב בחוץ, אם זה בנט מצד ימין ולפיד מצד שמאל, מזנק, הציבור מוחזם מהממשלה. תשמע, אני אומר לך, גם העצמאים, ואתה יודע, אתה מסתכל, נתניהו מוציא אתמול איזה סרטון שהוא עם אירוני יעקב, אומר לו, ואתה לוחץ על הכפתור, אתה לוחץ על הכפתור, עם הכסף של העצמאים. כמו בהגרלת הלוטו, שלוחצים וזה... טוב שמעבירים כסף לעצמאים, אבל אני אומר לעצמי, אם באמת, צורך העניין, היית בא לזה דוכן פלאפל, שהיית מרוויח מהדוכן פלאפל הזה, אני לא יודע מה, נגיד, 15,000 שקל בחודש ברוטו, שזה עבודה מאוד קשה, מזכורת, סבירה לאדם מן הממוצע. למה אתה תקבל, מה, אתה תקבל פיצוי של 7,500 פעם בחודשיים? במקסימום 7,500 פעם בחודשיים? מה, זה בקושי, מה... לא, אבל הסיפור הזה שהתוכנית עכשיו אמורה, דיברנו פעם שעברה על תוכניתו הכלכלית של ניר ברקת. התוכנית עכשיו אמורה להתחיל להכניס בעלי עסקים שאין להם תוחלת להסבה תעסוקתית. אין מה לעשות. אז זה ילך, האיש הזה יעבור הכשרה ויהפוך להיות מתכנת, ואם הוא לא יכול, אז יצוק בעבודת כפיים אחרת. אבל הוא צריך לדעת שאם דוכן פלאפל לא יוכל להתקיים במדינת ישראל בשנתיים הקרובות, הוא לא יכול להמשיך לבנות על זה שהמדינה תממן אותו. זה גם לא הגיוני, זה גם לא סביר. נכון, יש פה הרבה בעיות, אבל תשמע, אבל אם הוא סוגר את הדוכן פלאפל הזה, יש לו שם ציוד, יש לו שם חובות, יש לו שם הלוואות, אבל מדבר איתך רק קצת, אתה יודע, קצת דמי קיום לנהל את המשפחה, מעבר לגירעון שהעסק צובר, כי הרי לא עושים פה הבחנה בין משהו בסיסי אצל עצמאים. קודם כל יש את העסק עצמו שהוא צריך להיות רווחי. זאת אומרת, יש לך את ההוצאות הקבועות, יש לך את ההוצאות המזדמנות ואת זה. מעבר לזה, אתה גם צריך למשוך מהעסק הזה, אחרי שהוא מרוויח את הכסף כדי לחקל את המשפחה שלך. התוכנית נכנסה קצת את הדברים האלה, כן? היו הקלות בארנונה לעסקים. אבל כן, היו הקלות לשלושה חודשים, עוד נגמר הקלות בארנונה. אין, לא יחדשו את זה. כי בעצם אתה גם נתת גם לעסקי ענק פטור מארנונה, כן? לא שלא היית צריך לתת להם. אבל בסדר, אתה קיבלת גם משהו בתור שמי שאשתו עצמאית? אשתי עצמאית, כן, קיבלה. נו, כמה קיבלה? עכשיו 2,700 שקל. נו, מה זה 2,700 שקל? לא, זה כלום של הגרות, אתה יודע. זה פעם בחודשיים. זה מתעדב, למה? גם אף אחד לא אמר לי שזה יהיה מעכשיו פעם בחודשיים, זה מה ש... לא, אני אומר, היה לפני חודשיים במאי. נכון. הגיע, אז עכשיו הגיע יולי, אז ביחד זה 5,400. נכון. מי, אנחנו במשבר הזה מאמצע מרץ, עכשיו אני מניח שאתה עובד ומתפרנס, אבל מי שבאמת צריך להתקיים מהכסף הזה, מה היית עושה? נכון. לי זה סוגר בורות, זה מה שאני נותן לי. פינות. לא, סוגר לי בור. יאללה. טוב, תקשיב, אני מפחד להסתובב ברחובות בזמן האחרון. כן, אני אומר טוב. אוקיי. כן, האמת שבגלל הריצה שנתת אצלי בבית, החזית שלך קצת... כן, השתפרה. תמשיך. מפחיד היום ללכת ברחובות כעיתונאי, נכון? תראה. לא יודע, בוא נראה. כמה אתם עשנים
הכל דובר באירוע די אלים. לא חווינו אירוע כזה כאן. טוב, אני יכול אוהב להפתוח ולומר לך, האמת שאני זוכר במו עיניי, שאני רואה אותך כעיתונאי חוטף מכות, לא ממפגינים, אלא משוטרים, או מחיילים, נכון? היה לנו... חיילים, שוטרים. בעת היותנו כתבי שטחים, זה היה בבקעה, אבל... אתה הייתי אז? כן, היינו. זה היה איזה, מה היה עם... מה זוכר כבר, מה זה היה עם... איך קוראים למחזה משה בצ'קומה? זהו, לא חן אלחמה, מבואות יריחו, כן. אתה זוכר? אז שם אני ראיתי, אבל זה היה... שעד חמו פתח מהדורה בשתיים, שאירוע שיכול להציט את המזרח התיכון, שהלכנו לבית כנסת שלום על ישראל, אתה זוכר? אז זה לא... כן, אבל זה לא יפה שאתה עושה שיימינג פה. למה? עד הוא חבר, הוא כמו אח. בקיצור, אבל אני קצת מרגיש שזה... אז אני מעולם לא חטפתי מכות, לדעתי, אולי קצת דחיפות עם שוטרים, אבל לא ממפגינים. זה לא דרמטיזציית יתר שכולם מדברים על זה, ולמה אתם לא מגנים, ולמה אתם לא מגנים, ואז אמרנו לאברמוביץ', ועכשיו... תראה, אני אגיד לך, כיוון ששנינו היינו כתבי שטחים, אני קצת פחות מתרגש. כי בוא, ראינו דברים מעולם בלשון המעטה, וזה תמיד גם הטלוויזיה, תמיד עם הנוכחות הבומבסטית שלה וזה. ברור שאני לא, אני לא תומך באלימות, ואתה רואה גם בשנים האחרונות, השיח נהיה כל כך מקוטב, שאם אתה אמנון אברמוביץ' ואתה בא ברחוב שאול המלך, אז מקללים אותך בדברים גסים, ואם אתה אבישי בן חיים ואתה בא בהפגנה של קרן מיניסטר, אני לא דרך כלל, זה החוצות השחורות, אז מקללים אותך דברים גסים. תשמע, זה מכוער, זה דוחה, אבל אני לך גם משהו, זה גם קצת עיסוק יתר. בתקשורת עצמה. ואתה כאדם שלחלוטין לא אוהב לעסוק בעצמו, אתה סולד מזה. אני אומר משהו לעיתונאים, אחרי, בצניעות אני אומר, שהייתי בכמה וכמה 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 הפגנות בימי חיי, כן? אתה רואה שקצת מתלהט שם, זה לא מצווה לעמוד באיפה שאתה מתלהט, קח צעד אחרי, קצת אחורה. אתה לא חייב כל היום להיות במרכז סיפור, אבל זו המחלה של כתבי הטלוויזיה, אתה מתחייבים לעמוד עם המיקרופון. המפגינים חודרים אלינו פה לאולפן, אוי ואבוי לי. חלק מהמיומנות שלך כעיתונאי, זה גם לבוא לאירוע ולא להיות המרכז שלו, לדעתי. מי זה בא? אופה, מה זה? מה זה האנימציה הזאת? אתה לא היית אף פעם במזנון כשעשינו את כל ההפתעות הגרפיות האלה, נכון? היית? לא, אף פעם לא היינו. כן. גם לא הייתי אף פעם פה במזנון, שהכינו פה איזו הפתעה, איזה משהו טעים. זה גם לא קרה אף פעם. גם במזנון הזה וגם במזנון ההוא. אתה חושב שאגב אני אקבל נעצות על זה שאמרתי פה שעיתונאי לא... צריך ללמוד גם לדעת לבוא לאירוע ולא להיות המרכז שלו? כן, לגמרי, אני לא חושב, אני יכול להיות שתקבל נעצות, אני מסכים איתך לגמרי. יש מה, אתה יודע, אלה מהטלוויזיה תמיד אוהבים לבוא כזה לעמוד שם באמצע ולעמוד עם המיקרופון כזה. בוא נעשה רגע קצת נוסטלגיה. הפגנות, אני זוכר איזושהי הפגנה בחברון, אני לא זוכר למה, כשמעל השוק הסיטונאי איזה עלייה, זורקים אבנים, מפוצצים, בקבוקים, גז מדמיע, לא יכולנו לנשום. זאת הפגנה, אל תגיד. אתה זוכר, נכון שהתחבנו אחרי זה עם עידו בן בג'י בחנות תרנגולות, וסנפנו בגרים של תרנגולות להעביר את הריח של הגז מדמיע, אתה זוכר את זה? זה הפגנה, ואתה בכלל יש לך איזה סיפור על מה שראית בקהיר, שם לא הייתי. אני פעם שעברתי גם את העצם איזה הפגנה, אבל אתה יודע, הנה, אתה יודע, זו דוגמה קלאסית, תחשוב שהייתי בא לקהיר, מראים שם מיקרופון כזה של חדשות זה, ואומר, תקפו אותי בקהיר. עכשיו, תאי, זה הגימיקים של הטלוויזיה, די, תשחררו אותי באמא שלך. אבל יש לנו עיתונאי אחד, עיתונאי חוקר, שעשה וראה כמה דברים. נו. תראה אותו. על מה אני חשבתי? היו יומים, הרבה שנים, בימי אוסלו, שאני הייתי פה עם מלא חברים שלי, היינו במכלאות האלה, והתקשורת עברה לידינו וצחקה עלינו. לא יודע, זה עבר לי בראש, פתאום... אז אתה... המצב השתנה. המצב השתנה. ואתה צחקת עליהם? אני לא צחקתי עכשיו, לא. אז מה? אני הסתכלתי עליהם ואהבתי את זה שהחלפנו תפקידים. ומה ראית כשהסתכלת עליהם בעיניים? ראיתי שנאה. שנאה. שנאה מטורפת. אני לא שנא אותם. שלא היית בימין בזמנו כשהם בקרב המפגינים? אני לא שניתי אותם אף פעם, אני גם לא שנא אותם. תראה, בבקשה, תגיד אתה. אני לא, אגב, אני חולק על ריקלין, כמי שבעצמו הפגין, אני צעיר ממנו אמנם באיזה עשור, אבל הייתי גם בכל ההפגנות נגד אוסלו. לא ראיתי את התקשורת צוחקת עלינו, כנער. אנחנו בהחלט לא חלמנו לתקוף עיתונאים, אז זה כן, בוודאות, לא חלמנו. הסתכלנו עליהם, ראינו את אקה, חברך, אורי כהן אהרון, כן, הוא היה מסקר את ההפגנות, אני זוכר שאני מסתכל עליו כילד ורואה את עמדת השידור שלו אולי בהערצה, אבל לא הייתה שום אלימות כלפי עיתונאים. העולם השתנה, השיח הרבה יותר מקוטב, אנשים הרבה יותר בלהט, באטרף. אני אומר לך, עוד פעם, זה מצער. מצד שני, הנה, אנחנו עוד פעם עסקנו בזה 8 דקות. עכשיו, לגבי ריקלין, מה שהוא אמר פה, אני לא שונא אותם. מר ריקלין, אני מציע שתפתח את... יש אתר שנקרא טוויטר, יש שם צייצן פופולר שקוראים לו שמעון ריקלין, ההנדל שלו זה ריקלין 10. תקרא, אולי אתה מכיר את הבן אדם, ואז תיתן איזה חוות דעת, אם יש שם שנאה או אין שם שנאה. וואלה, זאת הצעה. ומעבר להכל... אולי יש לו כותב, שכותב לו את הציוצים, הוא בכלל לא יודע מה הוא כותב בשמו. מאז תחילת השידור הזה, הטלפון שלי מתפקע מהודעות, שאומר, וואלה, לוינסון ירד במשקל, רזה באופן משמעותי. קודם כל, האם אתה מוכן לדווח לנו במספרים איפה אנחנו עומדים? אתה מסמס רגע למישהו? כן, לא, זה הבוס שלי. לא, לא, לא נשקל, לא מעניין אותי. לא, משתדל לך, זה עושה ספורט.
עכשיו שפתחו את חדרי הכושר והבריכות, אני עושה ככה. יש פה עבודה. אבל היה רגע אחד במהלך השבוע שחדרי הכושר עוד לא היו פתוחים, כן. ואז אני זכיתי לביקור אצלי בבית. בוא נראה. כן, אתם ראיתם כאן הצצה ראשונה ובלעדית אי פעם לחדר השינה שלי האישי. עם ארי בני, זה ארי בני, זה לא בנך. כן. המתוק והאהוב. אז מה שקרה זה שבאמת חיפשת מקום להתאמן בו, אני רכשתי הליכון במהלך... תקשיבו, בן אדם מולטי מיליוני, יש לו את ההליכונים של הביוקר, של החדרי כושר. אתה יודע, ואנשים במשקל שלי, הם צריכים הליכון, הליכון, כי אחרת הוא נשבע. חברת פרקורט, חפשו, תראו כמה זה. כן, השגתי דיל טוב, קניתי, אני ממליץ מאוד לא על המותג הזה בהכרח, אבל תקנו. אגב, אתה יודע איך אני יודע שאנחנו גם בדרך לסגר? נו. שמתם שמשרד הבריאות עזב את נושא חדרי הכושר והבריכות. לרגע הזה, כאילו היה, כאילו אנחנו ניכנס, כאילו, אתה יודע, אם לא יסגרו את חדרי הכושר... לא, גוטו עוד מדבר על זה, אבל... לא, אבל אתה רואה שזה נגמר. למה זה נגמר? כי אומר שהכל יעבוד. הכל יעבוד. זה משנה, כן, איזה חשוב. אתה תקנה הליכון הביתה עם סגר נוסף? לא, אני אגיד לך את האמת, אני הסתכלתי במחירים של הליכונים. הליכון כזה, לא יד ראשונה שעולה איזה 20, עולה איזה 8. אני מקריש את הסכום, קודם כל. לא, אני אומר סתם, ראיתי באתרים, אני לא יודע מה קנית, ואני לא יודע, אולי קיבלת מתנה ממילצ'ן, אני לא יודע, אני לא נכנס לזה. מהנהלת ערוץ הכנסת, כן. אבל אתה יודע, הליכון כזה עולה איזה 8 יד שנייה. אני אומר לעצמי, תשמע, זה סכום מטורף, זה לא... זה לחודש וחצי, שניסיתי לזכור, אין לזכור, אגב, אני גם לא בטוח. אני לא בטוח שאם אני ארצה לקנות, יש גם לקנות, כי הביקושים הם עצומים. אין מלאים, בפעם הקודמת היה מאוד קשה להשיג באמת, אבל... אתה זוכר איך קנית את הטרמפולינה בסיבוב הקודם, שהלכת לקריית מלאכי? נסעתי במיוחד. בישון לילה, שהייתה איזה שמועה על מחסן שנפתח, וגנבת משם הטרמפולינה לילדים. חשפת אותי במערומי עכשיו, מיקי זוהר... אמרת במערומך, לא, כאב מסור. כי אב מסור, האמת זה הערב פסח, הלכתי לפני ליל הסדר, השקעתי את חיי בשביל זה. מיקי זוהר, כמו שאתה מכיר אותו, הוא בעד או נגד מכוני כושר? מה שביבי אומר, הוא בעד. יפה, נכון, האמת שזאת נוסחה טובה, היה לי מישהו כזה, תראה מה אומר לנו. חברים, אנחנו מצביעים על הצו וההחלטה של חדרי הכושר והבריכות. מי מצביע בעד? רגל! אל תדברו, קואליציה. תספרו בבקשה. קואליציה לא להצביע. מי מצביע בעד הצו בהחרגה? רגע, אני לא רואה את כולם. קואליציה לא להצביע. מי מצביע על הצו בהחרגה של חדרי הכושר? קואליציה לא להצביע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. את לא יכולה להתקבל בנגר 99. נאלץ. באמת בעצב גדול, להחליף את יפעת שאשא ביטון כיושבת ראש הוועדה, יהיו פה חברי ועדה שבסופו של יום יצטרכו לפעול באחריות. אבל, כמה ימים קודם, מיקי זוהר בעצמו יושב בטלוויזיה, ולא מבין למה סובים מכוני הכושר, אבל תשמע, אני אומר לך, האירוע הזה בעיניי זה אירוע, אני לא יודע אם הייתי קורא לו מכונן, אבל זה באמת... הוא תמצית האירוע. תמצית התקופה האחרונה... שבא שלם, אני אומר, כאילו, רוצים לחסוך, למה צריך לחלט את הבניין הזה? 800 מיליון שקל בשנה. למה צריך? אתה יודע, העלבון של הממשלה, שמגיעים ממשהו לכנסת, ואז מייזים חברי הכנסת לשנות, ומסע לחצים, עכשיו, אתה אומר לעצמך, כאילו, מה? כאילו, זה פשוט כל כך מייאש, אני אומר לך, באמת. אני רוצה לחזור לנקודה אחת מעבר, עוד שנייה אחת לפני כן. סבבה, יש את קרבות האיגו, את הכיפופים, קואליציה, אופוזיציה, ואיך מנהלים את הדברים. הבסיס של זה, למה לא ידעו באופן ודאי האם להצביע בעד או נגד סגירת חדר הכושר? וזה שוב חוזר למשרד הבריאות. כי אף אחד לא יודע מה קורה. אין שום נתונים שאתה יכול להצביע ולומר על חדרי הכושר, אוקיי, מסוף הסגר עד עכשיו נדבקו שם 600 איש, זאת מלכודת מוות של קורונה, לכן תסגרו אותם. ואז גם יפעת שאשא ביטון לא הייתה תומכת בלפתוח אותם. אבל בגלל שאף אחד לא יודע, והכל פרטאץ'. אני ראיתי את הדיון הראשוני שהיה בכנסת. הגיע איזה רופא ממשרד הבריאות. נכון. הצלח לי. חלוט על הבריכות, היא לא ידעה מהחיים שלה. אין לה מושג על מה היא מדברת. ואתה יודע מה היא, אני לא זוכר את שמה של האישה, אבל היא מנהלת האגף האפידמיולוגי. היא מנהלת האגף האפידמיולוגי. אתה יודע מה היה הכי שם מדהים? דיברו שם על סגירת חדרי הכושר, ואז הביאה איזה סיפור, איזה חדר כושר בצפון, שבאה מדריכת כושר עם קורונה והדביקה אנשים, ואז מסתבר שזה בכלל עלה בפילאטיס. עכשיו, הפילאטיס עדיין פתוח, אז שמה אתה סוגר את החדרי הכושר? אגב, תשמע, אני לא מחשב שחדרי הכושר אין שם שום בעיה, אבל אתה יודע, משרד הבריאות התרגל שהוא שולח איזה פקס לממשלה, חותמים לו, הולך לכנסת, זה... עכשיו, תן לי שאלה לי אליך, בדווח הארוך, יפעת שאשא ביטון פוליטית, נהגה בחוכמה או לא נהגה בחוכמה? אני חושב שנהגה בחוכמה. ברמה הפוליטית, כי זה קצת מורכב, היא באה מהליכוד הרי, אין לה בייס, היא באה, סליחה, היא באה מכולנו, היא לא עברה פריימריז. זהו, היא באה מכולנו, אין לה בייס בתוך הליכוד. אז אני לא חושב שהיא בהכרח גייסה למחנה בעקבות זה, אבל היא כן הגבירה את המוכרות שלה. האישה הזאת הייתה שרת שיכון במשך חודשים ארוכים, אף אחד לא ידע על זה. עכשיו, כשיושבת ראש ועדה בכנסת, פתאום כל העיניים עליה, היא מתראיינת, היא מדברת, היא הפכה להיות מישהו. היא מאוד הפתיעה אותי, כי מהיכרותי איתה מאוד הופתעתי מהמהלך שעשתה. כן, היא לא האישה חובבת מאבקים. כן. בדיוק.
תראה, לדעתי עדיין חברת כולנו, אגב, היא לא יודעת חברת ליכוד, ואני לא יודע, אפילו לא שאלתי אותה, אם היא בכלל רואה את עצמה כמישהי שהיא כמו אלי כהן ויואב גלנט, שנתמעים. נכנסת לליכוד, מתחילה לרוץ בפיימריז, יכול להיות שהיא באה, נותנת קדנציה אחרונה, ולהתראות. היא לא, זה טוב, תקשיב, בוא שנייה, רגע, בוא שנייה, אני אכנס למים, נשכשך רגע ונרגע. עוד פעם מתוך ה... כן, הגרפיקאי יש לדבר הזה, הוא איש גאון בעיניי, וגם מי שעושה את הסאונד מגיע להם פרס האמי. איך נקרא הפרס של הטלוויזיה? אמי, אני חושב, כן. הטוני? לא, הטוני זה התיאטרון. אמי. תשמע, הייתי אתמול בבריכה, הנך מפה לבריכה. איזה בריכה? לאיזה בריכה? עד הבית, יש לי עד הבית בריכה. בשכונה, קאנטרי שכונתי, אל תדאגו, 2,200 שקל מנוי לשנה. אוקיי. יש בזה משהו מלחיץ, הרי בריכה זה, אתה רואה את זה כגוש של כל מיני חיידקים מגוף של אנשים. נגיף הקורונה, איך הוא מתנהג בתוך זה? אבל בוא נגיד שאתה אדם עם קורונה ואתה יורק במים. הרי הכלור הורג חיידקים הרבה... תשמע, גם כמויות... אתה יודע שתקן הכלור בישראל הוא אחד מהגבוהים ביותר בעולם? הרבה פעמים אתה יוצא מחדר הכושר, לפעמים בקיץ בחדר הכושר סגור, אתה לא יכול לנשום מרוב כלור. שמחטאים כל הזמן שאנחנו רואים את התמונות של החיטוי, למרות שאתם לא יודעים, כבר עברו מן העולם. נגיף קורונה יצא, הוא תוך שנייה... אתה עם קורונה, אתה ירקת במים, אבל הכלור הורג את זה, הרי מה מחטאים, שכל פעם משפריצים פה במליאה את החומר? מה משפריצים? כלור! תשוב, נראה שאפשר לקפל, לא, לא, יש לנו עוד משהו בו. חרדים, החרדים מאיימים על נתניהו, גפני עושה שרירים. בוא נשמע רגע את גפני. אז הוא צריך ללכת לעשות את זה עם סמוטריץ' ביום רביעי שעבר, להצביע דבר שלא נתקלנו בדבר כזה. יש בליבנו עליו, הוא היה צריך גם להתחשב בנו, בשביל מה היה צריך את כל הדברים האלה? למה צריך לעשות דברים שהדברים האלה גם פוגעים בנו? אנחנו הולכים איתו כל השנים, אנחנו תומכים בו כל השנים. אנחנו במציאות הזאת שבה נמצאים ברחוב החרדי, אז רואים גם את התמיכה בו, לא בטוח מה שקורה עכשיו. הוא צריך לגלות מנהיגות. שני דברים על מה שגפני אומר כאן. קודם כל, הוא מדבר בצורה לא עניינית. מה זה, הוא עושה לנו את זה? הוא לא עושה לך את זה כי אתה גפני עם זקן. הוא לא עושה את זה בגלל זה. בגלל שאחוזי התחלואה אצלכם הם ככה, וצפיפות לנפש בדירות היא גבוהה יותר, ויש כל מיני פרמטרים. בגלל זה יש סגר. לכן, כאילו, לקחת את זה אישית, אני חושב שזה קצת... תשמע, בוא נודה ביושר. לא יהיה סגר בעל שכונת רחביה, גם אם תהיה התפרצות קורונה מטורפת בשכונת רחביה. אלא מה יהיה? וכנ"ל על מרכז תל אביב או על מרכז הכרמל. אז מה יהיה סגר ארצי? לא יהיה סגר... יותר קל לשים סגר על שכונות וערים חרדיות. בוא נודה ביושר. אז מה, אבל מה... יש בעיה בעניין הזה. נכון, אבל יש בעיה בעניין הזה, אתה יודע גם כי אתה מכיר היטב את החברה החרדית. אתה מספר לפעמים על רמת הצפיפות בדירה שאתה רואה שם, נכון? אז מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? מצד שני, יש בעיה אמיתית עם הציבור החרדי, שאגב, בניגוד לתחילת הקורונה, ששם לא הקפידו, מאז הם עשו שינוי דיסקט מוחלט, ואנשים שם מקפידים הרבה יותר ממקומות אחרים, אבל הצפיפות בערים החרדיות היא בלתי נסבלת, הצפיפות בתוך הבתים עצמם היא בלתי נסבלת, אנשים מדביקים את משפחתם בקלות, גם רמת החיכוכיות של אדם חרדי ממוצע, הוא רואה, אם הוא עושה סיבוב שטיבל, כולל, בית כנסת, טק טק טק, הוא עבר 200 איש ביום, מה שאדם חילוני עובר הרבה פחות. יש פה אתגר אמיתי. אני אגיד לך משהו, גפני לא אוהב את נתניהו ולא אוהב את נתניהו מעולם. והסיבה שהוא תמיד הלך עם נתניהו, זה לא בגלל שגפני הלך, אלא כי, טוב, הלך לאוזניה. אלא כי הרחוב החרדי, נתוני התמיכה של נתניהו שם היו כמו של ארדואן. 96% היה שם, אז אני אומר לך, ועכשיו לא, אתה רואה שבירה של הדבר הזה, הוא מריח שהציבור שלו כועס על נתניהו. לכן הוא מרשה לעצמו לעשות דברים כן, שהוא לא עשה לפני שנה. הציבור שלו כועס... איזה תמונה שמו של אריה, כאילו בין 20 פה בתמונה הזאת. כן, עבר ריטוש הוצאי. כן. הציבור שלו כועס על נתניהו לא ברמה של מחר להצביע, בטח לא ללפיד, אבל גם לא לגנץ, ולכן... אני לא מבין את זה לעומק. אבל אתה רואה שהם נותנים לו לגיטימציה, פתאום אתה שומע זמירות אחרות מהחרדים, בוא נראה את הזמירות סביב התקציב. בוא נראה, יש עוד דברים על הפרק, בוא נראה. בוא נראה לסיום. הוא עיתונאי, איך אתה נפתח, אנחנו רואים את זה, כן? הוא עיתונאי, הוא עיתונאי, הוא עיתונאי, הוא עיתונאי, הוא עיתונאי, מה אתה מרים עליו ידיים? הוא עיתונאי, הוא עיתונאי? טוב, האמת שתשמע... זה עדינו, זה בעדינו. לא, חוץ מזה שעקיבא איש חמוד, אבל במקרה הזה זה יותר בוטה אפילו מהתקיפות שראינו קודם. למה? כי הם רואים אדם לבוש כחרדי, ישר מתחילים לדחוף אותו, במקרה הזה הוא פה בעבודה שלו כעיתונאי, וזה אז אתה רואה שהתקיפה הזאת, אני לא יודע אם לקרוא לה גזענית, אבל היא בהכרח על רקע מגזרי. ולכן זה קצת יותר... שוב, זה לא תקיפה קיצונית. התקיפה הזאת היא מיותרת, הוא גם דוחף אותו שם תוך אני גם לא מרחם על השוטרים, נכון. שהם צריכים, משימת אכיפת הסגרים, ואכיפת המסכות, ובקיץ, בחום, ואתה יודע, ואגב, גם צריך לזכור, כל פעם שהשוטרים הולכים ונוגעים שם באנשים, הם מסכנים את עצמם, מסכנים את עצמם בקו החזית של סכנת הקורונה, אני לא, פעם, לא מצדיק, כן, אבל... נכון. משהו, מכיוון שכבר ראיתי דברים, אני פחות התרגשתי. אוקיי, אבל הנה, תרשה לי רק לסיים, לשלוח אותך הביתה עם איזה כינוח שאתה אוהב.
התמונה הזאת שאנחנו רואים את שר האוצר. שר כץ, את ארז חלפון, שיושב ראש המינהלת. כן. מצד ימין שמעון מזרחי עם התיק, הוא כבר, תבין, כולם מצטלמים, הוא כבר עם המזומנים, הוא לוקח אותם הביתה. הביתה, זה לכאורה, לכאורה, בצחוק, בצחוק, הכל כמובן לא באמת. אבל טוב, יפה, משום מה גם אני רואה שהמסכה שלו לא על האף. כן, עד כאן, שבוע הבא, אז לפי הערכה שלך, אנחנו כבר נהיה מתוך הסגר. כן, שבוע הבא אנחנו נהיה בסגר, זה מה שמורדים את התוכנית אולי. כן, רגע, מה יש לך עם מייקל לואיס? מה הסיפור שלך עם מייקל לואיס? דבר איתנו. כתבתי על זה טור, תקרא על זה. קראתי, ואהבתי. אהבתי. היה מצחיק, לא? כן. לא רק מצחיק, היה עמוק, זה מה שהיה. היה שם תוכן. אני מחפש לצחוק, אני מחפש להעמיק. תודה. תודה.